זה ב-2012, 1 במאי, תחילת קמפיין הבחירות של מורסי. ראינה חולם אל-חילאפת אל-אסלאמיה, חולם ארד אל-חילאפה יתחקק באזני אללה על יד דוקטור מוחמד מורסי. אנחנו רואים איך שחלום החליפות הערבית, חלום הארצות הערביות המאוחדות, יתגשם אינשאללה בידי מוחמד מורסי, יושב שם על ימת ערב, תראו. ומן מעה מן איכואנה וג'מאעתה וחזבה. כן, והמפלגה והאנשים והג'מאע, כן, האחים המוסלמים שאיתו. הוא אומר שזה שנה של מלחמה בסוריה. כן. ראינה. 2012. אל-חולם אל-כביר. ראינו את החלום הגדול. אל-לזי נחלום בהי ג'מיען. שכולנו חולמים אותו. אל-ולאיית אל-מתחד אל-ערבייה. המדינות הערביות המאוחדות. الولايات المتحدة العربية ستعود إن شاء الله ستعود الولايات المتحدة العربية على يد هذا الرجل ومن معه إن شاء الله هو بومخ بوموس يوسف المدنات العربية الموحدة يخزرو على يده كان كشو هي كان نسيب كما قال زي متكبر ستكون عاصمة الخلافة כן, בירת החליפות תהיה ستكونوا عاصمة الولايات المتحدة العربية هي القدس ان شاء الله. הבנתם? זה לא פלסטיני, זה מצרי. ירושלים תהיה בירת החליפות האסלאמי. לא, עכשיו בהמשך הוא אומר, לא קהיר, לא מכה, לא מדינה, ירושלים. בהמשך הוא אומר. זאת אומרת שזה לא רק סיפור פלסטיני, זה סיפור, כן, גם מצרי ערבי, גם איראני היום, אחרי שהאייתולות העלו את ירושלים על ראש שמחתם. ולכן הם מוצאים את הלפחה הזאת, כן, את הצעיף הזה על קודס לנה, ירושלים שלנו. ממתי? שלנו, אומרים. צד שני, פלסטין. השלמה. כי הם מבינים את הקשר. כי ברגע שירושלים תהיה שלהם, היהודים יאבדו את התקווה, יברחו, ההוא למרוקו, ההוא לעיראק, ההוא לפולניה, ההוא לאמריקה, והכל יהיה שלהם. למה לתת שלום? בואו נרים על ירושלים, כי ירושלים היא חוליה חלשה. העולם לא מכיר עדיין בירושלים כבירת ישראל. הם לא דוברים לא על יפו, ולא על חיפה, ולא על באר שבע, ולא על עכו, כי שם הידיד להם תלכו. אבל ירושלים, העולם עדיין לא מכיר, לכן אפשר להקות על הנקודה הזאת כמה שיותר. ולכן ההתנגדות שלהם להעברת השגרירות לירושלים, כי זה נותן לישראל איזושהי תמיכה בינלאומית, שהיא תישאר פה לתמיד, עם האתגר שמדינת ישראל ככלל, והשליטה שלה בירושלים בפרט, מציבים על האסלאם, על העולם האסלאמי. מכאן נובעים הדברים, מהעומק של האמונה, ולכן קשה להתמודד עם הדבר הזה. איך אם כן אפשר להגיע לאיזשהו הסבר? וכאן שוב צריך ללכת אל התקדימים שהאסלאם הציב. לא נאריך בזה, שאנחנו צריכים בעוד רבע שעה, אני חייב להיות בחוץ. יש לי בעוד שעה ורבע טקס סיום בבר אילן. הסיפור הוא כזה. על פי האסלאם, כאשר הכופרים חזקים מדי, מסוכנים מדי, אפשר לתת להם שלום זמני. קוראים לזה בערבית קדומה סלאם חודייביה. זה הסכם זמני שהנביא נתן לבני מכה ב-628 לספירה בכפר חודייביה, כשהוא הבין שהוא לא יכול להתמודד נגדם. נתן להם שלום לכמעט 10 שנים. הם הלכו לביזנס. שנתיים לאחר מכן, ב-630, פשט על מכה, וזה נגמר השלום כשהוא כבש אותה. 630, שנתיים אחרי שהוא חתם איתם הסכם, ל-10 שנים. כמעט. מזה לומדים שאפשר לתת שלום זמני לכופרים, וכשאללה בטובו ובחסדו נותן למוסלמי את הזמן, את האפשרות ואת ההזדמנות לעשות מה שצריך, הוא עושה מה שצריך. איך אני יודע שדבר הזה עובד עד היום? כשסאדאת עשה איתנו שלום,
זה היה נגד פתווה שאל אזהר הוציאו לגמל עבד נאסר, שאסור לעשות שלום עם ישראל. אז איך הוא יכול לעשות שלום עם ישראל? אז הוא שאל אותם, אם אני יכול לעשות שלום, הם כבר שמעו שהוא כבר היה פה, והמשכורת שלהם מגיעה ממנו, אז הם הבינו מה הוא רוצה. אז הם הוציאו לו פסק הלכה חדש, ב-78, כמה חודשים אחרי היוזמה שהתחילה בנובמבר 77, והתירו לו לעשות שלום עם ישראל, כמו שנביאנו עליו התפילה והשלום, נתן שלום לכופרים של מכה בחודייביה. אוקיי? זאת אומרת, אי אפשר להביס אותם, לא הצלחו ב-48, לא הצלחו ב-56, לא הצלחו ב-67, גם 69-70, מלחמת התשה, לא הצלחנו. גם 73, למרות ההפתעה, לא הצלחנו. אין ברירה, הם לא מנוצחים. ניתן להם שלום זמני, יום יבוא, אללה ייתן לנו את היכולת, נעשה מה שצריך. ערפאת דיבר על חודייביה, כל הזמן, כהסכמי אוסלו, כהסכמי חודייביה. למה, מה לעשות, הם חזקים מדי. לא מצאתי את הסיפור של חודייביה בהקשר עם ירדן, גם לא חיפשתי. אוקיי? אז הנה לכם. זאת אומרת, שאפשר להגיע לשלום עם ישראל, על פי האסלאם, כן, על פי התקדמים האסלאמיים, שהם החשובים לענייננו. אם ישראל תהיה בלתי מנוצחת, אפשר יהיה לקבל שלום זמני. ואם ישראל תהיה בלתי מנוצחת לתמיד, אנחנו נקבל שלום זמני לתמיד. אני קונה את זה, כי בשוק השלום של המזרח התיכון אין שלום אחר. זה לא אירופה פה, זה לא שוויץ, זה גם לא אמריקה. פה זה תרבות אחרת. וצריך להתרגל למושגים של התרבות של המזרח התיכון. אחרת אנחנו חיים בוואק וואק. זאת אומרת, על פלנטה אחרת. אוקיי? צריך לרדת אל השטח ולראות מה אפשר להשיג במונחי התרבות המזרח התיכון.